שבוע שעבר, ברוך השם, זכינו ולמדנו את הפתיחה להלכות נידה. היום אנחנו מתחילים לדבר ממתי האישה נעשית נידה. התורה ויקרא י"ט, פסוק ט"ו, ואישה כי תהיה זבה, דם יהיה זובה בבשרה, 7 ימים תהא בנידתה. מה כתוב? אישה הולכת להיות נידה. איך נהיים נידה? אומרת התורה, כי תהיה זבה, צריך לזוב מתוכה משהו, דם יהיה זובה בבשרה. מה זה בבשרה? עוד מעט נראה. אומרת התורה, 7 ימים תהיה בנידתה. דיברנו שבוע שעבר למה דווקא 7 ימים, רבי מאיר בעל הנס, זוכרים מה שלמדנו. עוד פסוק בהמשך הפרשה, ואישה כי יזוב זוב דמה ימים רבים בלא עת נידתה, וספרה לה 7 ימים אחר תטהר. יש 2 פרשות שעוסקות בדיני טומאה וטהרה של האישה לעניין נידות וזבות. מה ההבדל בין נידה לזבה? נידה מדין תורה, לשים לב, מדין תורה, ברגע שהאישה ראתה דם יום אחד, מן התורה ראתה יום אחד, 2 ימים, 3, 4, 5, 6, 7 ימים, מהתורה היא פוסקת בטהרה, עושה בדיקה, בודקת את עצמה היא נקייה, הולכת לטבול בלילה. זה דין תורה. זבה, מה זה זבה? לא, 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 לא. 7 מתחילה. סך הכל הימים, אמרנו, נידה מדין תורה, אני מדגיש, מדין תורה, ראתה יום אחד, 2, 3, לעולם, ביום השביעי, בלילה היא כבר יכולה לטבול, בלי לספור נקיים. בטומאת זבה, אישה אחרי הימי נידות ראתה יום אחד, אומרת התורה, ושמרה לה. שומרת יום כנגד יום. ראתה 2 ימים, עוד שומרת יום, כי אולי תראה באותו יום. במידה ולא ראתה, טובלת ומותרת לבעלה. ראתה 3 ימים, אומרת התורה. ימים רבים. מה זה ימים רבים? בלא עת נידתה, לא בתקופת הנידות, תקופה אחרת. ימים רבים, ימים, מיעוט רבים, 2. רבים, אומרת הגמרא, 3 ימים. ראתה 3 ימים דם, עכשיו היא צריכה תהליך של 7 נקיים. מה זה התהליך של 7 נקיים? כמו שהזכרנו שבוע שעבר, ואחרי שהיא פסקה מלראות, היא סופרת 7 ימים, בודקת את עצמה ונלמד את כל הפרטים בעזרת השם. באו רבותינו וראו שיש הבדל בין התקופות. בזמן התורה ידעו האנשים לחלק מתי זה ימי נידות, מתי זה ימי זבות. ידעו לחלק, ראתה יום אחד זה יום של זיבה, מספיק יום אחד. ראתה בימים הללו זה ימים של נידה, היא צריכה 7 ימים. ידעו לחלק כל יום על מתכונתו. עם הגלויות, עם הבלבול שהגיע בדורות, ראו התנאים והאמוראים במשך התקופות, שמה קורה פה? יש בלבול. התקין רבי יהודה הנשיא התקין תקנה, ואחר כך בא רבי זיירא ואמר ככה. אמר רבי זיירא, בנות ישראל החמירו על עצמן, שאפילו רואות טיפת דם כחרדל, יושבות עליה 7 נקיים. וזוהי הלכה פסוקה. מה כתוב? מה אומר רבי זיירא? יש בלבולים, אני לא יודע מתי זיבה, מתי נידות, אני רוצה לברוח ולעשות מקדמי ביטחון, אני לא רוצה ליפול בטעות באיסור נידה, שזה כרת. אני לא יודע מתי הימים כן, מתי הימים לא. מה אני רוצה לעשות? מה אני רוצה לעשות, אומר רבי זיירא? אנחנו נעשה מקדם ביטחון הכי רחוק בעולם, שלא תהיה בו שום הפרעה. איזה? אומר רבי זיירא, בנות ישראל החמירו על עצמן שאפילו רואות טיפת דם כחרדל, טיפה נקודה, יושבות עליה 7 נקיים, ואז לעולם אני לא יכול ליפול, כי על כל דם אני אספור 7 ימים נקיים שבהם האישה לא תראה, ואם היא לא תראה היא תהיה טהורה, ואני מנקה את עצמי מכל חשש. ההלכה הזו היא הלכה פסוקה שאין מחלוקת, וזה שחז"ל רוצים להדגיש לנו מה זה הלכה שאין בה מחלוקת. אמר רבי זיירא, זה הדוגמה הקלאסית שזה יתקבל בתור פסק ברור. מתי האישה נעשית טמאה? מה אנחנו מתכוונים? אמרנו קודם כי יזוב בבשרה.
דורשת הגמרא, מסכת נידה, דף מ"ז עמוד ב', אמר שמואל, בבשרה עד שתרגיש בבשרה. מה זה בבשרה? שהרגישה בבשר שיצא ממנה דם. מתי האישה נטמאת מן התורה? שהרגישה שיוצא ממנה דם. ככה כותב מרן בשולחן ערוך סימן קפ"ג, סעיף א', אישה שיצא דם ממקורה, בין באונס, בין ברצון. טמאה, והוא שתרגיש ביציאתו. זאת אומרת, כדי להיות טמאה מן התורה, אני צריכה תנאי שיהיה פה הרגשה שיוצא ממני דם. מה זה הרגשה? אני מחברת את הגוף לאיזה אמפרמטר? מה אני עושה? מה קורה פה? איך אני אישה יכולה לדעת? רבותינו הראשונים באו וחידשו להגדיר מה זו הרגשה. יש לנו 3 סוגי הרגשות המרכזיות, ולדעת רוב הפוסקים, אלו הם ההרגשות בלבד. ההרגשה הראשונה, זה כותב אותה תרומת הדשן, וככה גם מבואר בלשון הגמרא, פתיחת פי המקור. אישה שהרגיש שנפתח מקורה. הסברנו לכם שבוע שעבר, יש לנו את הרחם, יש צוואר הרחם ויש את הנרתיק. הרחם זה המקום ששם נמצאת הרירית שמתפרקת פעם בחודש, והדם יוצא משם. הדם יוצא דרך תעלה דקה של 3 מילימטר, משם יוצא לנרתיק. נרתיק זה המקום שהשמש דש. בנרתיק יש לאישה גישה. לצוואר הרחם אין לה גישה. כל שכן לרחם שזה איבר פנימי. בסדר? עכשיו, אישה, אומרת לנו הגמרא, עד שתרגיש בבשרה. זאת אומרת שאני כדי להיות טמאה מן התורה אני צריכה להרגיש. מה זה הרגשה? אומר תרומת הדשן שנפתח מקורה. היא מרגישה משהו בפנים נפתח ומוציא. פתחה את הברז. איך האישה יודעת בימינו? עוד מעט נדבר. זו הרגשה הראשונה. הרגשה שנייה, כותב הרמב"ם, זעזוע, אני קורא לכם את הלשון, שבהגיע הזמן יציאת הדם מזדעזעים כל האיברים. מה זה מזדעזעים? מצב רטט? צמרמורת. והוא כמין צמרמורת. ככה כותבים הרמב"ם ועוד פוסקים. אז יוצא שיש לנו 2 הרגשות מן התורה, פתיחת פי המקור וצמרמורת. הרגשה שלישית זה זיבת דבר לך. האישה שמרגיש שבגופה יש זיבה, זב מהגוף של האדם. טוב, בואו נראה עכשיו אחת לאחת. בתוך הנרתיק? אנחנו לא נדבר על זה. בעזרת השם. מה זה תרומת, מה זה פתיחת פי המקור? אני לא קורא לכם, שולחן ערוך, וזה לשון של תרומת הדשן. אם הרגישה שנפתח מקורה להוציא דם, ובדקה אחר כך ולא מצא דם, יש מי שאומר שהיא טמאה. זאת אומרת, אישה הרגישה, האחרונים, ערוך השולחן ועוד פוסקים כותבים, מה זה הרגשת פתיחת פי המקור? כאין עקיצה ברחם. מרגישה איזה פתיחה, איזה עקיצה. כמו שהאישה פעמים, כשהיא הולכת לשירותים, מרגישה איזה סוג של משתחרר משהו. ההרגשות האלה הרגשות פיזיולוגיות בתוך הגוף, זה לא הרגשות חיצוניות. זאת אומרת, שברגע שהאישה שהרגישה שנפתח מקורה, אומר לנו תרומת הדשן, היות ויש לנו חזקה, שאישה רוב דמים באים מהמקור. רוב הדם מאיפה הוא מגיע? מתוך הרחם. אז רגע, את הרגשת? הרגשת? מה הרגשת? כאב, עקיצה פנימית ברחם? אומרת תרומת הדשן, לכי תבדקי. כי אם הרגשת, זה הרגשת יציאת דם. לכי קחי עד, תבדקי מה המצב. אם מצאת דם, את טמאה. אם מצאת מראה טהור, בצבע בז', בצבע קרם, בצבע ירוק, שאר מראות, הסימן שמה שהרגשת זה המראות הללו. אם לא הרגשת כלום, אז איפה הלך הדם? לעולם יש לנו כלל שאין פתיחת הקבר בלא דם. אין מציאות שיפתח המקום, הצוואר הרחם, כמו שהסברנו שבוע שעבר, זה נקב קטן, אין מציאות שהוא ייפתח בלי יציאת דם. אז אם ככה הרגשת שנפתח לך, סימן שיצא. איפה הוא לא יודע? הלך לאיבוד. איפה הלך לאיבוד? כבוד הרב, אתה בסדר? הכל טוב? הכל מצוין. אנחנו שבוע שעבר הזכרנו קצת, עכשיו נזכיר יותר. הנרתיק, זאת אומרת, המקום שהשמש דש בתוכו,
זה מקום שכל כולו עשוי בכפלים מלמולים, חתיכות עור הבשר ממולמל. יכול להיות שאת עשית בדיקה בחלק הפנימי של המקום ולא מצאת, אבל יכול להיות שהוא יושב לך שם באיזה מקום. אומרת הגמרא, שמא נימוקה או נאבדה. זאת אומרת שיש מציאות שיאבד אדם, גם בלי שיצא החוצה, יצא משהו קטן ונעלם בפנים. בסדר? אומרת תרומת הדשן, הרגשת שנפתח המקור, לכי תעשי בדיקה. למה תעשי בדיקה? כי אולי יצא דם. מצאת מראה טהור, מראה שקוף, מראה בז', צהוב, כל מיני גוונים, לא דם, מצוין, סימן שזה מה שיצא. יצא מראה דם, הטמאה. לא יצא כלום, את גם טמאה. כי חזקה, מה זה חזקה? זאת אומרת, דבר ודאי שאין פתיחת הקבר בלא דם. למעשה, רוב האנשים שלנו, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אין להם את ההרגשה הזו. הן לא מרגישות. שאלת אישה, את מרגישה? עוד פעם, אני מרגיש הרגשות גופניות כלליות, כאבים בחזה, כאבים בבטן, שיפולי מעיה, מרגישה כאבי גב, כאבי ברכיים. אבל מה שהרב... עצבנים, הורמונים, עולים, יורדים, אין לה עצבים, אין לה... כלום, בסדר? אבל אני לא מרגישה את מה שהרמב"ם כתב. אז באמת, מה נעשה עם מה שהרמב"ם כתב? גם צריך לדעת שפעמים רבות יש לאישה נרבים. ולא הזכרתי שבוע שעבר והצטערתי שלא הזכרתי, וזה חשוב מאוד. אתם בתור בעלים, זאת השם, גם בקרוב, מי שעוד לא נשוי. בתור בעלים צריכים לדעת, לבעל יש חובה גמורה להיות שותף בתהליך הטהרה של אשתו. זה לא בעיה שלך, זה עסק שלנו. התורה נתנה לאישה נאמנות שאין בשום מקום, מה כמו שכתוב, וספרה לה. ספרה לה, היא מוציאה את עצמה מחזקת טומאה על ידי נאמנות שלה. אומרים שהתורה היא שוביניסטית? שום מה פתאום. כדי שגברים יוכלו להעיד על פי שתי עדים, יקום דבר. אישה מעידה על עצמה, אני נקייה, יש לה נאמנות יותר טובה משתי גברים. בכוחות עצמה. היא יכולה להיות נאמנה. התורה נתנה לה פה פריבילגיה מיוחדת. הגבר חייב, הבעל חייב להיות שותף מלא בתהליך הטהרה. יש כאלה אפתים, סליחה שאני קצת נותן לכם מוסר. מה העניינים? בסדר, זהו טוב, פגש עוד שבועיים. בינתיים, מה קרה פה? היא צריכה ללכת לרב, היא מתביישת. מה פתאום? זה חלק הרמוניה משותפת שלנו. מה קורה? בסדר, לא צריך לדבר על זה כל היום. מה קורה? את לאט לאט, איך את מרגישה? לאט לאט תקראת הפסק טהרה, התחלת לעשות בדיקות, יופי, אז שבוע הבא, איזה יום אנחנו מתחתנים עוד הפעם? שבוע הבא, יום רביעי, חביבה על בעלה כשעת, כניסתה לחופה. שבוע הבא, יום רביעי, זיקוקים בחדר. מעולה, שמחה גדולה. על מה? למה אמרה תורה, אומר רבי מאיר בעל הנס, מפני מה אמרה תורה, תהיה נדע לשבעה, כדי שתהיה חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. אתה לא תהיה אפנדי, תבוא יום רביעי, טוב, אני בא. לא, איפה היית שבועיים? לא, אני קשה לי לדבר איתך בתקופה הזאת, לא, שותף מלא. איך את מרגישה? זה לא נעים לה. במידה מסוימת היא מרגישה דחויה. דווקא כשהיא טהורה, אתה מקרקר סביבה. פתאום היא טמאה, מתרחק, לא אוכל, לא פה. מצוין, יש דיני הרחקות. יש הבדל בדיני הרחקות, ואנחנו נלמד על זה בעזרת השם בהמשך. כתוב, אמרו שאסור זה ואסור זה. נכון שאסור. יש לחלק בין חיבה יתרה לבין הערכה. הערכה זו חובה, מחמאות זה חובה. האוכל טעים, את נראית טוב. לא אמרתי לך, אני יפה, בוא אליי איזה גוף. לא. דבר בכבוד, בנעימות, לא. בזהירות. אהבה, דברי אהבה, אסורים. דברי הערכה, חיוב גמור. חיוב גמור. היא לא כלי. האישה היא מיוחדת. היא אומרת הגמרא, דיינו שמצילות אותנו מן החטא. דיינו. דיינו שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את ילדינו. נראה אותך שבוע בלי האישה בבית עם הילדים קופצים, אתה ישר לאברבנל. נראה אותך שבוע בבית בלעדיה. איך אתה דופק את הראש בקיר? איך היא עושה את זה? וונדר וומן, איך היא עושה? אתה יום אחד בלידות, האישה הולכת, אתה קורס, נופל, כאבי ראש, שוכב, ב8 הולך לישון. מה קרה?
דיינו שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את בנינו. מצילה אותך מהחטא החמור ביותר של עוון פגם הברית. בזכות מי? בזכות הגברת. צריך לנשק לה את הרגליים, תודה רבה נשמה. בזכותך אני יכול להיות עובד אלוקים שלם. בזכותך את משלימה את העבודת השם שלי, שלא יהיה הרהורי עבירה. את מצילה אותי, דרכך אני מקיים את המצוות בשלמות. אני רחוק מהרהורים, פת בסלו. מאיפה? בזכותך. אז כמה צריך להעריך אותך? זה לא שאני עושה לך טובה. לא, את עושה לי טובה. את עוזרת לי להיות עובד השם יותר טוב. את עוזרת לי להיות בעל בריא בנפשו ובגופו. כמה אני חייב לך. אם ככה, האנשים שלנו, יש תהליך הורמונלי שעובר בגוף. ומקודם אמרתם יפה, פעמים היא עצבנית, יש פה תהליכים, הגוף משתנה. יש את הפירוק הדם, בניית הרעירית, הביוץ, היום של הזה. יופי. עכשיו, התחלנו לדבר, לחזור לעניין של ההרגשות. אז יוצא שהאישה, הרבה פעמים, היא מרגישה באופן כללי לא כל כך טוב בתקופה הזאת של הווסת. אבל, להגיד לך מתי הרגשתי, אני לא יודעת. אם הרגשתי בכלל, אני גם לא יודעת. מה עושים? הרבה נשים יש להם נרבים. מה זה נרבים? אולי הרגשתי, הולכת מהר עושה בדיקה. אולי זה, גרוע ביותר. גרוע ביותר. אישה שהיא לא יודעת אם יש לה הרגשה או אין לה הרגשה, היא תעשה דבר שנקרא חזקה. את כל פעם חושבת שאת שנייה כל הרגשת? זה לא הרגשה. מה היא צריכה לעשות? קודם כל, תדבר עם הרב. לכל זוג יהודי חייב להיות רב, לא רב בית כנסת ולא דרשן. מורה הוראה מובהק שמתעסק בענייני טהרה, שהוא שואלים אותו. לא פעם שאלתי את זה, פעם שאלתי את ההוא. לא, מישהו שמלווה את התהליך שלכם במשך שנים. אפשר להחליף שלא מסתדר, או תקועים. אבל לכל זוג חייב שיהיה, מישהו יכיר את המהלך, מה הולך פה באישה. יש שאלות, יש מקרים, קרה ככה, את לפני, בהיריון, בלידה, יש מלא שאלות. חייב שיהיה לכם מורה הוראה, מלווה אתכם בכל התהליך. דבר שני, היא הרגישה ללכת לבדוק? לא. מי אמר שזה בכלל הרגשה? אולי סתם דמיונות. מה הרגשת? אז אלה שיש להם חרדות ונרבים ודמיונות שאולי ואולי, פעם אחת שיחת טלפון עם רב, תלמיד חכם שמתעסק בתחום הטהרה, יסדר לה את העניינים, יגיד לגברת זה לא, זה לא, מה את מרגישה, הוא ישאל אותה שאלות מנחות, זה בסדר גמור, אל תתייחסי להרגשות הללו. אם במידה ויש לה הרגשות, והיא חושבת שהיא כן רואה, וזה לא סתם דמיונות, הרב יגיד לה כזה דבר, גברת, בואי נעשה ניסיון. יש לך הרגשה? קחי את תבדקי. יצא נקי? פעם ראשון. יצא מראה טהור? מצוין. יצא פעם שני? טהור? מצוין. פעם שלישית? יש לך חזקה שההרגשות האלה לא משפיעות עלייך. נגמר הסיפור. את לא בקטגוריה הזאת של פתיחת פי המקור. 3 פעמים זה חזקה. בתלת אהבה וחזקה, יפה מאוד. בסדר? הלאה. זה כשהיה מראה טהור. כשהיה מראה טהור. אם היא לא מצא כלום, הוא לא יפתור לה את הבעיה. זה המקרה הראשון. אני לא רוצה שכל אחד יבוא עכשיו הביתה ויתחיל לשגע את אשתו, אלא אם כן היא תסביר לו בוודאות שיש לה הרגשה. כן, כדאי שהאישה תראה את הסרטון ותדע על מה אנחנו מדברים, כי הרבה פעמים יש הרגשות כלליות. אנחנו לא נדבר על שאר הרגשות הגוף. ההרגשה השנייה היא נקראת זעזוע איברים, ככה כותב הרמב"ם, שדרך האישה שרואה אדם מזדעזרים איבריה, והוא כמין צמרמורת שמרגישה. הרבה פעמים יש לאישה סוג של צמרמורות. הצמרמורות הללו גורמים לה לראות דם. זה סימן שאדם מגיע. האם היא תלך לבדוק? לא. למה לא? מה ההבדל? למה מקודם אמרת לי שתלך לבדוק ופה לא? תשובה פשוטה. כי צמרמורות מגיעים מפחד. צמרמורות מגיעות מחום. צמרמורות מגיעים מצינון. אז זה לא בוודאי שהצמרמורת היא זו שמביאה את הדם. אז אם הרגשתי צמרמורת וראיתי דם, אז אני טמאה מן התורה. אבל כל זמן שיש לי צמרמורת, אני לא חייבת ללכת לבדוק. בסדר? זה בקצרה. ועוד בנוסף, לא צריך לבדוק. למה? כי כותב הרדב"ז שזה חומרה יתרה. חומרה יתרה. ללכת לבדוק וכו' זה, מי ביקש ממך ללכת לחפש לעצמו? הצמרמורת היא באותו יום שזה אמורה. יפה, אני היום מדבר על זה מצוין. אני היום מדבר על זה, בסדר. הדרגה, ההרגשה השלישית זה זיבת דבר לך. מה זה זיבת דבר לך? הרחם יוצא ממנו הפסולת של אדם, כמו שדיברנו שבוע שעבר בעבר. אדם יוצא דרך תעלה
שהיא נקראת צוואר הרחם. מצוואר הרחם יוצא לנרתיק. הגודל של הנרתיק בין 10-15 סנטימטר וכו', כל אישה לפי הגוף שלה. המרחק מהשפתיים החיצוניות עד לצוואר הרחם הוא ארוך. רוב הפעמים האישה, אם לא מרגישה זיבת דבר לך מהרחם ללמטה, היא מרגישה רטיבות בנרתיק עצמו. היא מרגישה רטיבות. הרטיבות הזאת, האם זה זיבת דבר לך? נחלקו רבותינו הפוסקים. דעת הנודע ביהודה, שזה בכלל ההרגשות. בבשרה, הנה היא הרגישה בבשרה. בסדר? החתם סופר אומר לא. מה זה בבשרה? שתרגיש מהמקום שיוצא ממנו אדם. הנרתיק זה לא המקום, זה רק תעלה. אז היא לא הרגישה שמה. איפה היא צריכה להרגיש? כמו בפתיחה, מהמקור, יפה. המקור ליציאת אדם. לכן אומר החוות דעת, שדווקא אם היא תרגיש שהאדם יוצא מהמקור לנרתיק, רק אז היא טמאה. אז יש לנו פה 3 שיטות. לדעת הנודע ביהודה. גם אם זה נמצא בחוץ, זה הרגשה מן התורה. לדעת החתם סופר זה כלום. לדעת החוות דעת, דווקא אם היא תרגיש שיוצא מהרחם לנרתיק, זו הרגשה. למעשה, הכרעת רוב הפוסקים, גם דעת הרב ווזנר, גם דעת הרב עובדיה, בטהרת הבית חלק א', שהרגשת זיבת דבר לך זה טומאה רק מדי רבנן. מה אכפת לי אם זה די רבנן או דאורייתא? סוף כל סוף היא ראתה דם. היא טמאה, אז מה זה משנה? היא טמאה מדי רבנן. היא אסורה, היא צריכה 7 נקיים. אז מה ההבדל? התשובה היא פשוטה מאוד. יש לנו כמה נפקמינות שהרב יודע לחשבן. כשאתה תבוא תגיד לרב, היה כך וכך, לדוגמה, עבד המראה. עבד המראה. בספק, לא, בסדר, לא קרה שום דבר. עבד המראה, הרב יחשבן, זה ספק די רבנן, זה ספק דאורייתא. כן? יש הבדלים, אם זה טומאה מן התורה או מדי רבנן. בספר איגרות משה, רבי משה פיינשטיין, כותב האיגרות משה, רבי משה פיינשטיין, הרטיבות בנרתיק זה בכלל לא הרגשה גם מדי רבנן. כי תמיד יש לאישה רטיבות באותו מקום. הגוף מפריש כל הזמן עסוק בהפרשת, אחרת יהיה שם יובש, המקום יהיה פצוע. זה אור מאוד מאוד עדין, בשר מאוד עדין. לכן כל הרטיבות הפשוטה שיש לאישה זה לא בכלל הרגשות. מצוי מאוד שאישה נכנסת לשירותים, פתאום היא רואה על התחתונית, על הפד, על הבגד, היא רואה כתם דם קטן, בינוני, אני לא נכנס לפרטים כמה, רואה איזה פתאום כתם. וואי, אני מקבלת? מאיפה הדם הזה? מה האישה הנורמלית, היסטרית עושה? במקום לוקחת את בדיקה, בודקת מה קורה איתי. גברת, מי ביקש ממך לעשות בדיקה? הכתם הזה, הוא היה יכול להיות טהור. למה? כי הוא נמצא על בגד צבעוני. למה? יש לנו 6 קריטריונים מתי כתם מטמא, את לא הרגשת. את שבאה ומכניסה את העד, את עושה את עצמך טמאה מן התורה. למה? אני רוצה לדעת מה קורה איתי. גברת, אם זה היה נמצא בחוץ זה דין כתם. אם זה נמצא בפנים זה דין ראייה. למה ראייה? אמרת ראייה צריך הרגשה. אין לי הרגשה. אומרת הגמרא, דילמה הרגשה ולאו הדעתה. היות ואת מתעסקת במקום, אולי הרגשת ולא שמת לב. לכן הטמאה מן התורה כשבדקתי מעין. הבנו? אדם חייב שהפוסק שהוא מתעסק איתו, הוא פוסק תלמיד חכם, ספרדי, אשכנזי, גישות. יש כל מיני גישות. בהלכה אדם צריך לדעת שהרב שלו יכיר אותו ולא בטלפון, שידע מה הרמה הרוחנית שלו. הרבה דברים עם מחלוקות בפוסקים. אני צריך לדעת את הבעל תשובה, את החילוני, את המסורתי, את הדתי, את החרדי. מה אתה? צריך לדעת לחשבן את העניינים. אתה בעל תשובה, מי אשתך, אופה, צריך לחשבן את כל העניינים. למה לחשבן הרב? מה אכפת לי? אתה מת האור? לא. אתה תשאל לך בבני ברק, את המקרה הזה יגיד לך תעשה בדיקה. תתקשר אליי, להגיד לך אל תעשה בדיקה. תתקשר להוא, יגיד לך כן. מה עושים? עשה לך רב להסתלק מן הספק. חובה. בסדר? מכל מקום, אישה ראתה כתם, לא תזדרז לעשות בדיקה בשום אופן. כי הבדיקה הזו היא לא מועילה לכלום, היא יכולה רק לסבך אותה, אלא אם כן יאמר לה הרב, גברת, תעשי בדיקה. יש מקרים מיוחדים, זה כבר תורה שלמה, שהחכם רואה
את ההיבט הכללי, בסדר? למעשה רוב האנשים שלנו היום בכלל לא מרגישות לא צמרמורת ולא פתיחת פי המקור. אז אם ככה סבבה, כולם תיאורות. לא תיאורות מן התורה, תמאות מדי רבנן. אז כל הדוגמה של נידה היום היא רק מדי רבנן, המקווה מדי רבנן, הכל. שבוע שעבר אמרת לנו הרב כרת ונחרטה הנפש ההיא, וואו, מפחיד. פתאום עכשיו אתה אומר לנו כל בסך הכל כולם תמאות מדי רבנן, כי אין להם הרגשות. אומר בספר ערוך השולחן, סימן קפ"ג, אומר ערוך השולחן, כל שרואות דם בשפע, כדרך נשים דינם כטמאות מן התורה, ואין להקל בזה כלל. ומה שלא מרגישות, היינו שלא שמות לב ואינן יודעות להבחין. אומר ערוך השולחן, התורה בשפע ודאי הטמאה מן התורה, אבל לא הרגשתי. אומרת, הרגשתי לא יודעת לזהות. קהו החושים במשך השנים. את הטענה הזאת נקטו הרבה מהפוסקים. הרב אלישיב לא מסכים לטענה הזאת, והוא סובר שנשים שלנו היום, גם כשהן לא רואות, הן לא בנות הרגשה, אבל ודאי שהן תמאות מן התורה. זה לא שיש לה הרגשה והיא לא שמה לב, אלא מה? אין לה הרגשה והיא תמאה מן התורה. בסדר? למעשה, כל שאישה רואה בכל מצב, לעולם, היא צריכה לשאול חכם מה המצב שלה נטמאה, טהורה, יפה. נפקא מינה נוספת. יש לנו שאר הרגשות הגוף. כאבי חזה, פתאום האישה מרגישה, החזה מתקשה. כאבי בטן, הרחם מתכווצת, כאבי בטן, כאבי גב, כאבי ברכיים. יוצא לה פצע חום מעל השפה. כל אישה והגוף שלה. כל אישה יודעת את הסימנים שמזהים את הווסת מתקרב בימים הקרובים, באותו יום וכו' וכו'. הרבה פעמים אישה אומרת, אני הולך לקבל, אבל רגע, צריכה לקבל עוד שבוע. כן, כשיש לי כאבים במקום הזה, אל תדבר איתי הרי. אני עם כאבים. למה? כי היא יודעת לזהות. האם זה בכלל הרגשות שמטמאות מן התורה או לא? אומר רבי יניב, מצוין, כתוב בבשרה, היא הרגישה בבשרה. אני עוזר לך להגיד, אני הבנתי מה רוצה להגיד. אומר רבי יניב, כתוב בבשרה, הנה הרגשתי בבשרה. באמת, ככה דעת המהר"משיק, הפרדס רימונים, עוד הרבה פוסקים שסוברים שכל הרגשות האלה זה בכלל הרגשות מן התורה. דעת כמה וכמה פוסקים, וככה המסקנה, גם כותב בפתחי תשובה וגם בטהרת הבית כותב אריכות על זה, שלא. מה שכתבו לנו הפוסקים הראשונים, אלו הם הרגשות הגוף. מה ששאר הכאבים זה כבר תלוי לדיני וסתות. אנחנו בעזרת השם בשיעורים הבאים נלמד דיני וסתות. מה זה דיני וסתות? אישה ראתה באלף לחודש. מה ההסתברות שהיא תראה עוד הפעם בחודש הבא באלף? הסתברות מאוד גבוהה. אין אישה רואה כל 30 יום, אז אולי תראה עוד הפעם באלף. אז אולי היום משפיע, אולי לא רק יום החודש, אולי יום ה-30, אולי יש לה השפעות חיצוניות, היא בימים האלה אוכלת את הדברים החריפים, היא רואה, היא יכולה עם כאבי בטן, היא רואה. זה סימנים נקרא וסת הגוף, נדבר על זה בהמשך. הלאה. למעשה, אנחנו לא מתייחסים להרגשות הגוף שהזכרתי עכשיו, כאבים בכל שאר הדברים, אבל אם זה מלווה בכאבים מסוימים, וזה סמוך לימים שהאישה אמורה לראות, זאת אומרת, האישה אמורה לראות בכ"ג, פתאום ביום כ"ב, היא אומרת לך, הרב, אני ראיתי כתם, אני טמאה או טהורה, איפה ראית? הוא ישאל אותה, איפה ראית? על הבגד, איזה צבע הבגד, כמה הגודל של הכתם וכו' וכו'. אני בתור מורה הוראה, אומר הגברת, מתי את אמורה לראות? יש לי שאלות מלכות. מחר. תודה רבה. עכשיו כוח גדול. אני מבין למה את רואה? כי זה יקדים ביום. זה לא שעון שוויצרי. זה יכול להקדים, זה יכול לאחר, תלוי במיליון גורמים. אז אם ככה, אנחנו נחשבן את זה בצורה ספציפית לאישה הזאת. אז זה לא תורה מסיני שאמרתי לכם עכשיו שההרגשות האלה הם כלום. מה פתאום? יש להם משקל. המשקל שהרב צריך לחשבן את זה. יכול להיות שעוד במקרה הזה יהיה בסדר, ואת אותו כתם לחברה שלך הוא יגיד שהיא טהורה. למה? כי היא צריכה לראות עוד שבועיים, ועל פי כל הקריטריונים הכל בסדר. הלאה. עוד הרב ישאל אותה, גברת, את מניקה, את משתמשת באמצעי מניעה, מה קורה איתך? את פה, אנחנו רוצים לדעת מה עובר על הגוף שלך, איזה תהליך את עוברת. בסדר? את לוקחת כדורים, את לא רואה, את כמה, את אולי את בגיל המעבר, אולי את לא בגיל המעבר. את אחרי לידה, יש המון שאלות מנחות שהרב צריך לבוא ולשאול. כשהוא שואל, הוא יכול לדעת מה קורה פה טוב. אומרת הגמרא, מסכת נידה, דף מ'. כל הנשים מטמאות בבית החיצון, שנאמר דם יהיה זובה בבשרה.
מה זאת אומרת בבית החיצון? בית החיצון הווה אומר הנרתיק. בית החיצון זה הנרתיק. לא צריך שהאישה תראה בחוץ כדי להתאמן מן התורה, אלא אפילו אם היא ראתה בפנים קצת דם, טיפה קטנה אפילו כחרדל, האישה הזאת היא הופכת להיות טמאה. יש לחלק בין בדיקה לבין קינוח. שים לב רבי אריה, זה חשוב. מה ההבדל? האישה, המבנה של האיבר של האישה, איבר ההולדה של האישה, אמרנו רחם, נרתיק רחם, צוואר הרחם ונרתיק. מחוץ לצוואר יש שתי שפתיים. שפתיים חיצוניות, מה שכמו תינוקת, אתה רואה אותה שוכבת, אתה רואה את מה שנקרא מבחוץ, זה נקרא שפתיים חיצוניות, ויש שפתיים פנימיות, אותו דבר בחלק הפנימי. השפתיים החיצוניות זה לא בגדר בדיקה פנימית. אישה הייתה בשירותים, קינחה את עצמה בטישו, במגרון, ומצאה ורוד, אדום, חום וכו' וכו'. לא כל פעם שהיא ראתה על טישו, על מגרון, בשלב, בשטח הזה, היא טמאה. היא תבוא תשאל את הרב, הרב ראיתי, הרב יחשבן. השאלה המרכזית שהרב ישאל אותה, גברת, איך קינחת? חיצוני או גם ניקית את המקום פנימה? עוד הרב, מה אתה נכנס לפרטים? אין שום בעיה, יכולה להתראות גברת. זה מה שנקרא בדיקה במוח? לא, מוח זה משהו אחר לגמרי. אנחנו מדברים על החלק החיצון. האישה, הנקב שיש לאישה, 3 נקבים. החלק העליון ביותר זה שלפוחית השתן, החלק האמצעי זה הנרתיק, החלק האחורי זה פרי הטבעת. בקינוח שאחרי השירותים, שהאישה נמצאת בשירותים, היא מקנחת את החלק החיצוני של השפתיים. כן, אם נגיד שזה פה, היא מקנחת פה באזור הזה. אם היא תכניס את העד ותבדוק איתו בחלק הפנימי יותר, או את הטישו, זה כבר אותו מקום, זה נרתיק. פה יש לי חשש שזה הרגשה. לכן, כשאני בא לשאול את הרב, אני טמאה, אני טהורה, ראיתי כתם, אני צריכה להגיד לו, או שהוא ישאל אותי, אם הוא רב שמתעסק בתחום ויודע טוב את הנושא, שאל אותך, גברת, איך קינח? בדיקה חיצונית, או גם הרבה פעמים האישה כבר רוצה לנקות על הדרך את כל האזור ומנקה מכל הפרשות. אם היא עשתה בדיקה קצת פנימית אחר הכוונה, הפרק של האצבע נכנס לתחילת הנרתיק, היא תהיה טמאה מן התורה. אם היא עשתה קינוח חיצוני, יכול להיות שהיא טהורה, יכול להיות רק טמאה מן הרבנן, אבל ברוב המקרים היא תהיה טהורה. טהורה. אז אתה רואה בכמה, בסנטים 2 קדימה אחורה, פה היא טהורה, פה היא טמאה מן התורה. בסדר? הלאה. יש ממליצים תמיד שהאישה תתרגל לא להסתכל בכלל על הטישו. למה לא? מה הלך להכניס את עצמך? היית בשירותים, תכניסי מבפנים. אז הרב, מה, אנחנו בת יענה שמים את הראש באדמה, יש לי דם ואני לא יודעת מה קורה פה? אז תלוי למי. אישה שהיא מרובה בכתמים, זאת אומרת שהרבה נשים שהמהלך אצלהם בגוף הוא משתגע, רואה פה, כן, רואה, גם מתובלת פתאום מוצאת, פתאום פה, ממש הגוף משוגע. בפרט אם היא לוקחת הורמונים, כדורים, מדבקות, יש לה התקן הורמונלי, הגוף לא תקין. ההורמונים משחקים במחשב וגורמים לו לשיבושים. אז מה קורה? אישה שיש לה שינויים בגוף, כתמים וכיוצא בזה, אישה כזאת יהיה לה הנחיות לא להסתכל. אבל סתם אישה, מסתכלת כדרך העולם וכו'. דם בשתן. שבוע שעבר, יום שלישי, מתקשר אליי תלמיד שלי מהעבר. שלום הרב, שלום. אשתי רוצה לדבר איתך. ברוך הבא. שלום, מה שלומך? איך הוא בעל טוב? מצוין. אחלה בעל בעולם. אין כמוהו. טוב, מה נשמע? מה אני יכול לעזור? כבוד הרב, אני הייתי בשירותים, ואני מסתכל פתאום בשירותים, אני רואה כל דם. כל דם? אז אני לא יודעת, אני טמאה או טהורה? אמרתי לך, שאלתי אותה, יש לך תחורים? אמרתי לי, לא. מה זאת אומרת, איפה ראית את הדם? אומרת, אני, תוך כדי שאני משתינה, ממש, יוצא דם ביחד. אמרתי לגברת, את טהורה, אבל לכי מהר לבית חולים. אמרתי לי, מה הקשר לבית חולים? אמרתי לך, יש לה דלקת בדרכי השתן. יש לך דלקת בדרכי השתן? סוכן. אם הגעת לשלב שיוצא לך דם עם השתן, זה דלקת, מיד לבית חולים, או לרופאה כמה שיותר מהר. צריכה לקחת אנטיביוטיקה, זינת, 500 מיליגרם, גברת, מהר. מה קרה? היות ואיבר
השתן, שלפוחית השתן, המקום שלה, מיקום שלה, הוא קרוב לנרתיק, אנחנו יכול להיות שהאדם יוצא משלפוחית השתן, ובאמת האישה היא טהורה. אמרתי לה, עשית בדיקה? אמרתי לי, כן, עשיתי, היה נקי, איך יכול להיות? אמרתי לה, אני אגיד איך יכול להיות. אדם יצא משלפוחית השתן, לא יצא מאותו מקום. אותו דבר גם אישה שיש לה תחורים. היא יכולה, היא מרגישה שיש דם, אחרי שהיא יושבת בבית הכיסא יושבת, היא רואה שיש דם. וואי, נטבעה? לא, גברת, יש לך תחורים. אז אנחנו צריכים לדעת מאיפה האדם יוצא. בסדר? איך אנחנו נדע? בדרך כלל, שאלות מנחות של הרב יגידו לה מאיפה הכיוון. דבר ראשון צריך לדעת. לשאול את הרב בהלכות טהרה, לא רק שזה לא בושה, זה חובה. ולא רק שזה חובה, הרווח כולו שלך או ההפסד כולו שלך. את רוצה להיות 100 שבועיים, תתאמי את עצמך. דיברנו על זה שבוע שעבר באריכות. מה? לא נעים לי. פעם הייתי אצל הרב מרדכי אליהו, הרב השלום. אז הוא אמר לי, פה כולם באים, אחד עם סיר, אחד עם מגהץ, אבל לכולם יש עד בכיס. כל אחד בא לשאול אותו שאלה, לכאורה הרב, מה אתה אומר על העוף? מה אתה אומר על הסיר הזה? מה אתה אומר על זה? הוא אומר, כן, אבל לכולם יש עד בכיס. מתביישים, בסדר. בפעם הראשונה, השנייה, מתרגלים, צריך לדעת שזה תורה, וכמו שהרמב"ן כותב בספר תורת האדם, שהאיברים האלה קדושים. השאלה איך מתייחסים אליהם. איך מתייחסים? האם אתה מתייחס לזה בגדלות או שאתה תינוק? אתה תינוק, אז אל תתחתן בכלל. אתה מתבייש? שים מסכה ותבוא לרב. כן? אז יש לנו מציאות, דקה, אנחנו 2-3 דקות אנחנו מסיימים. יש לנו מציאות, אמרנו, דרך בעניין של שתן, דם בשתן, צריך לשמוע, להתייעץ עם הרב. נושא נוסף, בדיקות רופא. בדיקות רופא יכולות לטמא את האישה, יכולות לתאר את האישה. מתי האישה הולכת לרופא נשים? יש לה פטריה, יש לה דימום לא סדיר, רוצה להכניס את כן, אנחנו נדבר בעזרת השם בשבועות הקרובים גם על נושא של מניעת הריון. רוצה להכניס את כן, אחרי לידה, לדעת שהכל בסדר, מצב הרחם, מצב וכו' וכו' וכו'. רופא גינקולוג, לכתחילה, אישה חרדית, יראת שמיים, משתדלת לא ללכת לרופא, אלא לרופאת נשים. להשתדל כמה שיותר. אם אין בעיר, אם אין בתחום הזה רופאה, טוב, אז תלכי, אין ברירה. אבל אם יש, אז למה את הולכת לרופא? את כל היום כיסוי ראש, פה סוגרת, פה סוגרת, חצאית גרביים, ופתאום הולכת לרופא? לא, אמרו שרופא, רופא. רופא הוא לא מלאך, אין לו יצר הרע. כמה וכמה וכמה סיפורים היו ויהיו, שמחסום הבושה הולך וחלה. הוא רואה כל היום, נכון שהוא רואה כל היום. אבל איפה הבושה הפנימית שלך? ללכת לרופא נשים, מיותר. אם יש צורך גדול, הולכים. אם אין, תחפשי רופאת נשים, יש היום אלפים ורבבות, גם בארץ ישראל, רופאות מצוינות. אבל בדיקת רופא, או בדיקת רופאה, יכולה לגרום לאישה להיות טמאה. איך? הרופא עושה פעולה. הוא יכול לגרום להוצאת דם. אלא, אנחנו נשאל את הרופא. הלכת לבדיקה? כבוד הרופא, כבוד הרופאה, כבוד האחות. הנרתיק היה נקי, כל הפעולה שעשית היא בסדר, היא נקייה, הנה הכפפה, הכל נקי, אין שום דם. מצוין, אני טהורה. אם יצא דם, הרבה פעמים בפעולות יוצא דם. מאיפה יצא הדם? אני תפסתי עם מצוות, עם הספקולום, פתחתי, אני נתתי לך שם שריטה. מצוין, אני יודעת שזה מכה. מכה לא מטמאה את האישה. אבל אם הרופאה אומרת שהיא לא יודעת מאיפה הגיע הדם, יכול להיות שזה מהרחם. תודה רבה. יש בדיקות שרוצים לעשות, בדיקות משטח, כמו משטח גרון, עושים משטח, יש בדיקה שנקראת פאפ, כל מיני משטחים מצוואר הרחם. דרך אגב, לא אמרתי לכם שבוע שעבר, אבל שהזכרנו את זה, תהליך הטהרה, אישה ששומרת טהרה, הסיכוי שלה לחלות במחלת הסרטן הרחם הוא קטן ב-80% מנשים שלא שומרות טהרה. כמה פעמים, ברוך השם, נשים דתיות ששומרות טהרה, הנושא הזה של סרטן הרחם כמעט ואינו. הפעם הסביר את זה דוקטור שוסהיים בדוגמה מאוד יפה, למה לא? הוא אומר, איך התהליך? הוא אומר, אדם יש לו פצע. ילד יש לו פצע, נפל הברך, מה קרה? כיסח את הברך עם האופניים. ואז כל הברך כולה מתחילה האדם להתייבש, מתחיל להתייבש. אבא, אמא, שמים לו דיוד, פולידין, שמים תחבושת, שיחלים לאט לאט. עד שזה לא מחלים עם המקלחות, לא נוגעים. אבל יש ילד כל יום, מגרד. ביום הראשון מגרד. מה יקרה לפצע? ימשיך לדבר. יבריא? לא. עוד הפעם. אישה שלא שומרת טהרת המשפחה, היא גורמת לרחם לא להגיע לתהליך הפיזיולוגי הפשוט לבנות את עצמו. אתה מפריע לו כל הזמן. התעסקות עם המקום
בזמן שהאישה עוד לא סיימה את תהליך הבנייה של הרירית, היא גורמת לבעיות צרות צרורות. אם ככה, אישה הולכת לרופא, הולכת לרופאה, לשאול, היה דם? לא היה דם. מאיפה היה דם? את לא יודעת לחשבן? תקשרי לרב, כבוד הרב, איך אני עושה את זה? צילומי אולטרסאונד למיניהם. יש אולטרסאונד חיצוני, יש אולטרסאונד בשלבים 3 חודשים הראשונים, וגינלי מתוך הנרתיק, מכניסים כמו צינורית לתוך הנרתיק, משם מצלמת. המכשיר יצא, המכשיר נקי מדם, אם הוא נקי מדם מצוין, אם הוא לא נקי מדם, מאיפה הגיע הדם? האישה יכול להיות 100, אני לא רואה וסת, נכון שאת לא רואה וסת, אבל התעסקת עם אותו מקום, אולי קריאה הדם, אם היה דם, את 100 מן התורה, בסדר? צילומי רחם, זו הנקודה האחרונה, צילומי רחם, היום יש דבר, ברוך השם, הרפואה המודרנית, לא צריכים לנתח את האישה כדי לראות מה הולך, מכניסים צינורית של עובי 2-3 מילימטר עם מצלמה בראש, מצלמים, ממלאים ביוד, עושים כל מיני פעולות. כל פעולה של רופא נשים בהכנסת התקן למניעת הריון, צילום, בדיקות, איך זה נקרא, מדגמים מהרירית או מצילום פנימי של השחלות, כל שאלה כזאת חייבת להישאל על ידי חכם. נכון שאין פתיחת הקבר בלא דם, כותבים הפוסקים דווקא מבפנים. יכול להיות שאישה תעשה צילום והיא תהיה טהורה. למה? כי לא יצא דם. הצינורית היא כל כך דקה בעובי 2-3 מילימטר, נכנסת מצלמת, יוצאת, היא לא השפיעה על הגוף. אם היא תכניס איברים יותר רחבים, יכול לגרום לדימום. אם יתעסקו ברירית, יכול לגרום לדימום. לכן הדברים הללו חייבים שאלה. יכול להיות שהאישה תהיה טהורה, יכול להיות שהיא תהיה טמאה. וחובה לשאול אחרי כל בדיקה כזו את הרופא. הקוטר של האישה, אמרנו שבוע שעבר בקצרה, הקוטר של צוואר הרחם הוא 3 מילימטר. אישה ולדנית שרגילה ללדת, הקוטר הופך להיות עד 8 מילימטר. 8 מילימטר זה ממש סנטים בקוטר. זה ממש. יכולים להעביר שם יפה. אבל הרבה פעמים הם גורמים על ידי ההתעסקות במקום להוציא דם. כל שאלה כזאת מעוררת פרוז'קטור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.